ועכשיו לפיגוע בחלמיש. בשבוע שעבר צה"ל ביצע הריסה חלקית של בית המחבר עומר אל-עבד, שרצח שלושה מבני משפחת סלומון. היום המשפחה דורשת להרוס את יתר הקומות בבית. בקשת המשפחה מגיעה בעקבות הרשעת בני המשפחה באי מניעת פיגוע ושליחתם למאסר שינה בין חודש לשמונה חודשים. נפנה עכשיו לאורית מרקוס, אחות של אלעד סלומון שנרצח בפיגוע. שלום לך. שלום. אתם פונים הבוקר לאלוף פיקוד המרכז רוני נומה בדרישה להרוס את כל בית המחבל. בבקשה שלכם אתם מנמקים שזה לא רק המחבל שרצח את המשפחה, אלא גם למשפחתו שהורשעו בעבירות ביטחוניות חמורות. בואי ברשותך אסביר לנו קצת על העניין הזה. אנחנו קודם כל ראינו את הריסת הבית. מבחינתנו הריסת הבית זה לא דבר שמחזק אותנו, מספיק לנו מבחינת כל המערך של האשמת המחבל והמשפחה שלו. אנחנו הבנו וראינו שהמשפחה שלו הודתה באשמה שהם ידעו על המקרה ולא דיווחו עליו ולא עשו כלום בנידון. מבחינתנו העונש שהם קיבלו הוא לא מספיק. הדוד שלו ואחים שלו קיבלו 8 חודשים, אבא שלו קיבל 1 חודש ואמא שלו קיבלה 1 חודש. מבחינתנו זה לא מספיק, זה לא מספיק מרתיע. כן. ממחבלים אחרים לקום ולעשות את אותו מעשה, או מעשים דומים. ואנחנו רוצים שיעשו עוד. הפלסטינים אומרים שם בכפר שעד שהאימא כבר תצא מהכלא בעוד חודש, יחכה לבית מוכן. כלומר, זה כבר לא עניין של הריסת הבית הספציפי הזה, אלא אולי בכלל המדיניות כולה, כי ליד הבית ההרוס, יחכה לבית חדש, אולי אפילו טוב יותר. נכון, בדיוק כך. אנחנו רוצים שכל הבית ייהרס, בית חדש. קודם כל, העונשים שהם קיבלו מבחינתנו הם עונשים, הבנו שזה תקדימי. האנשים שקיבלו, הכתב אישום והאנשים שהם קיבלו. יחד עם זאת, זה לא מספיק לנו, כי בעוד יופחת להם גם העונש. כן. ואני חושבת שהריסת הבית כולו, קודם כל, תהיה מספיקה מבחינתנו. נכון שהם יבנו אותו מחדש. הבית שלנו נהרס, את הבית שלנו אי אפשר לבנות מחדש. אבל את הבית הזה יהרסו לגמרי. יחד עם זאת, אנחנו דורשים עונש מוות למחבל. כן. ושליחת המשפחה לעזה, או לאחת ממדינות ערב. כן, טוב, התביעה הצבאית כבר הודיעה שאין בכוונתה לדרוש עונש מוות למחבל. אגב, איפה זה תופס אתכם? איך אתם מרגישים עם ההחלטה של התביעה הצבאית בעניין? אנחנו מאוד, אני לא שמעתי עדיין בנידון, אבל אנחנו מאוד מוכזבים. אנחנו כן רוצים, וביקשנו את זה גם פרקליטות הצבאית, ונמשיך לבקש את זה, שיהיה עונש מוות. כן, אגב, כשראיתם את התמונות של בית המחבל הרוס באופן חלקי ביום למחרת, איך אתם מרגישים עם זה? כן. לקום בבוקר, אני קמתי לזה בבוקר, וזה מאוד עשה לי טוב. אנחנו קמים בכל בוקר למציאות מאוד קשה, שעדיין הולכת איתנו וממשיכה. אנחנו עדיין מתאבלים, אנחנו נמשיך ונתאבל כל החיים שלנו, והצער הזה ילך איתנו כל החיים. לראות את זה בבוקר, זה עשה לי טוב, זה עשה לנו טוב, זה עשה הרגשה טובה שמיד עושים משהו, לא חיכינו לזה חודשים, מיד הלכו והרסו את הבית של המחבל. יחד עם זאת, עצרו את המשפחה שלו, שזה גם עשה לנו טוב. כן. אתה יודע, זה קצת בים הגדול. זה ממש קצת. בהחלט. טיפה אחת של נחמה בים הגדול של הכאב והטרגדיה. אורית מרקוס, תודה רבה לך. תודה רבה.